היי גייז, מה קורה? היום אני כל כך מתרגשת כי אני סוף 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 חושפת לכם את ההשקה החדשה שלי, את המוצרים החדשים שלי, שאם אתם עוקבים אחריי לא מעט זמן אתם יודעים שכבר כמעט 3 שנים אני באמת עובדת על המותג שלי. ידעתי שאני רוצה לייצר משהו שמאחד בתוכו כזה קצת מהכל לאישה שרוצה להתארגן מהר, שהיא רוצה את הכל כזה במקום אחד, ומשהו שהוא לביש, לא מוגזם, נגיש, ושוב, כזה הכל במקום אחד. באינסטגרם של המותג שלי, AWB Makeup, אם אתם עוקבים, בטח ראיתם שבימים האחרונים אנחנו שואלים אתכם אם אתם יכולים לנחש מה המוצר הבא שאני משיקה, ומאוד מעט ממכם ניחשתם, נכון? היום אני הולכת לחשוף לכם שאני בעצם משיקה שתי פלטות לפנים. תכירו את הבייביז החדשים שלי, זה The No Brainer Palette, Face Palette, ויש לנו שני גוונים, יש לנו Light Medium ומדיום דארק. היה לי מאוד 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 חשוב לייצר באמת בשני גוונים כדי שבאמת כל אחת תוכל למצוא את הפתרון שנכון לה, לא משנה מה גוון האור, לא משנה מה מרקם האור, לא משנה מה הגיל, באמת שתי פלטות שאמורות לתת פתרון, כמו שאמרתי, לאישה שרוצה הכל במקום אחד. קראתי לפלטה The No Brainer הרבה לפני שהיה את השיר של ג'סטין ביבר, כן כן, אני חשבתי על השם הזה זה עוד לפני, וכשחשבתי על השם הזה ואז פתאום יצא השיר, אמרתי יואו, אנשים יחשבו שנתתי למוצר שלי את השם בגלל השיר, אבל לא, זה לא בגלל השיר. בעצם the no brainer זה ביטוי באנגלית שאומר לא צריך לחשוב על זה יותר מדי, זה מאוד קל, כל אחד יכול, לא צריך מוח כדי להבין איך זה עובד. באמת, וזה מה שבאמת רציתי לשדר במוצר הזה, שלא צריך יותר מדי לחשוב, גם אם את אחת שלא מקצועית או מקצוענית באיפור, את בטוח תסתדרי עם הפלטה הזו, ובטוח יהיה לך מלא מלא שימוש. אז כמה דברים טכניים, מבחינת אריזה, אתם יכולים לראות שהאריזה היא מטליק, מבריקה, בגוונים של רוז גולד, שבעצם יתאים למברשות ולכל הקו של המותג שלי, גם המוצרים הבאים יהיו ככה באותו סגנון. רק הפלטת עיניים רציתי שזה יהיה שונה, כי זה היה כאילו ההשקה הראשונה שלי ו... The Game Changer, רציתי שזה באמת יהיה בגוון אחר, אבל באמת המותג שלי בגוונים זה ורוד ורוז גולד וזהב. אתם יכולים לראות שבאמת המותג שלי הולך למקום של inclusivity, זאת אומרת באמת לכל הגווני אור, גם להפקה של הקמפיין הזה, בחרתי בדוגמניות ובעוקבות שלי, עשיתי בעצם שתי הפקות, אחת של דוגמניות ואחת של עוקבות ועוקב שלי, כי רציתי באמת להראות שזה מתאים לכולם. לא רק לדוגמניות, ולא רק לבהירות, ולא רק לקהות, ולא רק צעירות, ולא רק מבוגרות. באמת בחרתי כאן מגוון של גילאים, מגוון של סוגי אור, וכמו שאמרתי, דוגמניות לצד עוקבות אמיתיות שלי שמצאנו דרך האינסטגרם, אז זה היה מאוד מאוד מרגש. אז כל התמונות באינסטגרם של המותג בעצם, של ההפקה ושל הקמפיין הזה, אתם יכולים לראות, חלק זה דוגמניות מקצועיות וחלק זה לא, ואני חושבת שהיופי זה ש... אולי אתם אפילו לא יודעים להגיד מי מקצועי ומי לא, כי כולם יצאו כל כך כל כך יפים. בכל פלטה בעצם יש 6 גוונים, שכל גוון הוא 6 גרם, זאת אומרת הפלטה היא 36 גרם, שאני יודעת שיש הרבה חנונים כמוני שאוהבים לדעת את הנתונים היבשים האלה, ובעצם שתי הפלטות בנויות על אותה רציונל, שבעצם יש הילייט אחד, שההילייט שלי הוא לא, אני כבר מראש אומרת, זה לא ההילייט שרואים אותו מהחלל, ממש לא, זה פחות הסגנון איפור שלי, וגם באמת רציתי לעשות משהו שהוא יותר פרקטי ויותר לביש ליומיום, לקיץ שלנו, לבנות עם מרקם. אני זוכרת אותי שהיה לי באמת המון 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 פיצונים, עדיין היום יש לי המון חטטים על אור, רציתי לייצר הילייט שלא מבליט את זה אלא מחמיא לזה, לבנות שכן אוהבות גלו והילייט אבל לא רוצות לראות מזיעות או מוגזמות. אז זה בעצם ההיילייט שלי. אם אתם רוצות קצת יותר חזק, כמובן שאפשר לבנות את זה, אפשר תמיד לשים את זה גם מעל משהו נוזלי ואז בכלל, אבל זה פחות הסגנון שלי באיפור, להגיד את האמת. הגוון השני זה בעצם גוון שזה סוג של סומק טופר, אפשר לשים את זה על
על כל הפנים לקבל עוד קצת גלו, אפשר לשים את זה מעל הסמקים שבעצם באמצע שהם מתים, אפשר גם להשתמש בזה על העיניים כמובן, בפלטה הקאה יותר, הגוון הוא קצת יותר שזוף, יותר גולדן, כדי שזה באמת יחמיא לגוונים אחרים של הפנים, גוונים אחרים של אור למעשה, אפשר להשתמש בגוון הזה מעל ברונזר למראה הרבה יותר גלוי וכאלה, אז אפשר לשים את זה בעצם מעל כל גוון אחר ולעשות ערבובים וזה מושלם. בכל פלטה יש שני סמקים כמו שאמרתי, אחד שהוא חם יותר, הפרסקי, או במדיום דארק לצורך העניין הוא יותר בגוון חמרה, אדמה, והגוון התחתון זה הגוון הקר יותר, היותר ורדרד, ואז באמת יש לנו את הגוון קונטור ואת הגוון ברונזר, המחמם, המשזף. אז גם בפלטה הקאה יותר, אני יודעת שאולי הקונטור נראה לכם מאוד מאוד קאה, אבל חשוב לי להגיד שאפילו אני יכולה להשתמש בקונטור הזה על עצמי, עם יד פשוט הרבה יותר עדינה, בגלל שהקונטור הוא קר, רציתי באמת לייצר גוונים שבאמת דומים יותר לצל, שהם לא גווני ברונזר, שפשוט אנחנו עושים מהם שימוש של קונטור. והברונזרים, כברונזרים, הם ברונזרים מעולים. כל הפורמולות כאן, הם, כמו שאמרתי, הם בעצם כל המטרה של הפלטה זה להיות no-brainer, אז מבחינתי הפיגמנט הוא חזק, זאת אומרת יש בהחלט פיגמנט, אבל הלכתי מאוד על דגש של blendability, של יכולת של טשטוש, כדי שאנשים שאולי קצת יותר מפחדים מסמקים או מברונזר או מהיילייט, לא יפחדו, יודעו שהם יכולים באמת להשתמש במוצרים האלה וזה יהיה לביש וזה יהיה מהמם וזה יהיה מחמיא. אז אני אכיר לכם קודם כל את הבהיר ואז נעבור לכאה יותר. אז הפלטה לייט מדיום, בעצם נתתי את השמות לגוונים שבעצם יש מאחורה על פי שמות של מקומות, שכמובן אתם תבינו את הרפרנס למה לכל גוון נתתי את השם. אז כאן יש לנו בעצם את ההיילייט הבהיר עיר שזה טורונטו, כי באמת זה גוון בעיר, מזכיר לי את השלג, אני לא יודעת לעשות פה את הסוואצ'ים כדי שתראו, אני לא יודעת אם תצליחו בכלל לראות את זה כי אני כל כך לבנה, אבל באמת יש בו מין שמפניות כזאת, שזה לא קר מדי ולא חם מדי ובאמת מתאים לכל גווני האור, אז טורונטו על פי השלג, הבית וכולי. הטופר לסומק שלי זה בעצם השני כאן, קראתי לזה מונקו, על פי המקום האהוב עליי, מונקו שאני כל כך אוהבת, אתם רואים שהוא אפרסקי והוא מאוד מאוד מזכיר לי את הגלו הקיצי הזה של כזה הריביירה הצרפתית, מונקו, סנטרופה, כאילו כזה. אתם יכולים לראות איך הנחתי בעצם את זה מעל הסמקים היום כדי לייצר את האפקט הזה של סומק שהוא גלוי ויש בו, כאילו אתם רואים את השילוב של הגוונים. הסומק הברדרד קראתי לו סאול, זה סומק, אם אתם תיגעו בסמקים אתם תבינו על מה התעקשתי כאן, תיגעו בזה עם האצבע אתם תבינו שיש בזה מין קרמיות, כדי באמת לתת את הפיגמנט, כדי שזה יתפס על הפנים ויהיה גם עמיד, אבל כדי שיהיה קל לעבוד עם זה, זה יחליק טוב מעל הפודרה, מעל המייקאפ וכולי. סאול, כמו שאתם יכולים לראות, זה גוון ורדרד פיצ'י כזה חמוד, כבר שאתם רואים את זה, מתחת לכל התאורות החזקות שלי היום, אז באמת הפיצ'יות הזאת, זה משהו שכאילו הכי קיי-פופ, הכי צעיר, הכי פרש, הכי פן. בצד אחד של הפנים שמתי את זה, ובצד השני של הפנים הנחתי את הגוון המהמם הזה, שקראתי לזה פלורנס, פלורנס זה פירנזה, באנגלית, פירנזה בעצם מקום מאוד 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 קרוב לליבי, כי עידן הציע לי שם נישואים, אבל אתם יכולים לראות שהגוון הוא יותר מוב, הוא יותר סגלגל, יותר ורוד, יותר קר, מאוד מזכיר לי בווייב כזה את כל ההפקות של דולצ'ה גבנה, האיטלקי הזה, הגוון של היין שידוע, מאזור טוסקנה, היין האדום, כאילו משם הגיעה ההשראה שלי לשם ולגוון. מבחינת הברונזר אז יש לנו את מאווי, מאווי בהוואי, שנותן לנו באמת את המראה השזוף,
אז זה באמת הגוון של השיזוף, אבל כמו שאתם יכולים לראות, פלטה שמיועדת לגוונים בהירים, מאוד מאוד חשוב שזה לא יהיה חם וכתום, נכון? נכון. בתור בהירה, אני שונאת ברונזרים שנראים עליי כתום. אז אתם יכולים לראות שהברונזר שלי בהחלט לא כתום, הוא נראה טבעי, כאילו באמת השתזפתם. והגוון האחרון, וקצת אין לי אצבעות יותר, הגוון האחרון בעצם הצללה שלי, הוואנה, הוואנה עיר הבהירה של קובה. אתם יכולים לראות איך פתאום שאני שמה את זה ליד הוואנה, פתאום הוואנה כן נראה חם. אז באמת בגלל שהגוון הזה, כמו שאתם רואים, אני אבנה את זה טיפה כדי שבאמת תוכלו לראות, זה באמת גוון של צל אמיתי, קונטור מעולה לבהירות, לבנות שלא רוצות קונטור חזק, ובעצם כן, זו הפלטה שעליי היום. נעבור ליד השנייה, ועכשיו אני אעשה לכם סוואצ'ים של הפלטה של המדיום דארק. אתם תראו שהפיגמנטים קצת יותר חזקים במדיום דארק, מן הסתם אם יש לנו גוון אור קצת יותר כהה, אז אנחנו נרצה גם פיגמנטים קצת יותר חזקים, אבל עדיין אל תדאגו, זה עדיין קרמי, עדיין קל לטשטוש, קל לעבודה. אמסטרדם, ההיילייט, הוא יותר זהב לעומת טורונטו. זה היילייט שאתם יכולים לראות באמת יחמיא לגוונים שהם יותר כהים ממני. זה עובד עליי נהדר בתור צלליות, וזה עובד נהדר מעל סמקים אחרים. או אם אני עושה המון המון ברונזר ואני רוצה שהברונזר ייראה גלווי, אז זה נראה עליי מעולה. הגוון הבא זה באמת אחד הגוונים האהובים עליי מכל 12 הגוונים כאן, זה גוון תל אביב. הגוון הזה זה בעצם ההיילייט או השימר הגולדן הזה, שפשוט מזכיר לי את הקיץ התל אביבי של השיזוף, של הגלו, של ישראליות. אני מקווה שאתם יכולים לראות שזה באמת מבריק, זה לא מת בכלל, אבל זה לא שימר, זאת אומרת, זה לא עכשיו, כמו שאמרתי, זה לא משהו נוצץ על חלל כזה, אבל שימו את זה על כל הפנים, זה פשוט ייתן לכם מין גלו מהמם, הייתי בים, הייתי בחוף בוגרשוב, כאילו כזה. הסומק הזה, קאבו, קוראים לו, מקאבו סן לוקאס במקסיקו, זה באמת גוון חם, חמרה אדמה, שכל כך, כל כך, כל כך מחמיא לגוונים ה... כאים יותר ממני, אבל עדיין אני גם יכולה לשים את זה כמו שאמרתי לכם. זה גוון סופר פרקטי כאן בארץ לגווני אור שלנו, שאנחנו הרבה פעמים בנות שהן קצת יותר כהות, הן לא אוהבות את המראה ממש של סומק. הן רוצות גוון בלחיים, אבל לא ממש סומק, לא ממש שזה יראה ורוד פתאום. זה גוון מושלם, אתם רואים את הקטמטמות הזאת, זה גוון מהמם על בחורות באמת כהות מאוד, אתיופיות, תימניות כהות וכולי, אני לא רוצה סתם להתחיל בקטע של העדות, זה לא רלוונטי, אבל שתבינו מבחינת גווני אור, גוונים באמת באמת כהים, זה מושלם, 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 מושלם. אגב, עוד טיפ, מושלם כמעבר בעיניים. הגוון הבא קוראים לו טוקיו, באמת חשבתי על זה באמת שהייתי בטוקיו, כי אם אתם זוכרות, גם דיברתי על זה, שהייתי ביפן, שמתי לב שהבנות היפניות שמות סומק ורוד צועק כזה פה, אז לא, אל תעשו את זה. אבל זה בעצם, שוב, כמו גוון יין כזה, ורוד כהה יותר, יש בו את הסגלגלות, את המוביות, מאוד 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 מחמיא על בנות שזופות כהות אור, כהות יותר, שרוצות באמת סומק ורדרד, אבל לפעמים הן שמות סומק ורדרד ופשוט לא רואים אותו על הגוונים שלהם. אז רוצים משהו שיהיה עמוק בצבע, עשיר בצבע, זה. הגוון הבא קוראים לו מלדיבס, זה הגוון הברונזר שלי, כמו שטסתם למלדיבים וחזרתם שזופות, שזופות, שזופות. אז אתם יכולים לראות את הגוון כאן, הוא הרבה יותר חם מהגוון בפלטה הבהירה, אבל עדיין אתם יכולים לראות שזה לא כתום. זאת אומרת, אני שונאת את הברונזרים הכתומים האלה. רציתי שזה לא יראה כמו בוץ כתום מדי. עכשיו אנחנו מגיעים לניירובי, עיר בירה בקניה, שאני לקחתי השראה מחברה שלי, האמת היא. יש לי חברה מאפרת משם, מניירובי, והיא כל כך כהה,
ששאלתי אותה, האם את מצאת דברים לעשות לעצמך הצללות? והיא אמרה לי, ממש ממש קשה במותגים הבינלאומיים למצוא את זה. והייתי חייבת לייצר גוון כזה. אז אתם יכולים לראות שניירובי זה מין גוון שוקולד, לא חם מדי, לא קר מדי, כי לפעמים שעושים קר מדי בכאה, זה יכול פשוט לראות כמו פור כאה על האור. אז רציתי משהו שעדיין באמת יראה נורא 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 מחמיא מבחינת קונטור, אבל שוב, הכוון הזה, אפילו אני יכולה לעשות לעצמי קונטור עם זה, עם יד מאוד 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 עדינה. אז אתם יכולים לראות את ההבדלים, באמת יש כאן מחשבה למי זה מיועד ולמה זה מיועד. אני מקווה שאתם יכולים לראות באמת את ההבדל. אוקיי, בואו נגיב ידיים ונדבר קצת מחירים, כי אני בטוחה שזה מה שכולם רוצים לדעת. אז כמה יעלה לי כל הטוב הזה? הפלטה, The No Brainer Face Palette, עולה 219 שקלים לשישה גוונים, כל גוון בשישה גרם. תעשו את השיעורי בית שלכם ואת ההשוואות, אתם תראו כמה המחיר הזה באמת משתלם. אבל בגלל שידעתי שיהיו המון המון נשים כמוני שירצו לקנות את שתיהן, כי באמת כל הגוונים כאן יכולים להתאים ויכולים לעבוד, רציתי לתת באמת מחיר אטרקטיבי למי שבאמת יקנה אחד מכל אחד. אז פלטה אחת 219 שקלים ושתי הפלטות ב-400. איזה מברשות אני חושבת שהכי מתאימות לפלטות האלה? אני בטוחה שישאלו אותי כי שואלים אותי את השאלות האלה המון. אז מבחינתי, ארבעת המברשות שבאמת הם כאילו הכי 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 מתאימות לתפקוד ולשימוש בפלטות. קודם כל מברשת The Chiseler, ראיתם איך השתמשתי בעצם ב-Chiseler כדי לעשות כאן את ההצללות. אפשר להשתמש בזה גם עם הברונזר וגם עם הסומק, אבל אני הכי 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 אוהבת להצללות. אני גם אוהבת אותה להצללות אף, לברונזר כדי באמת לשזף ככה את הפנים, כמו שראיתם אני מאוד אוהבת להשתמש ב-Huge Brush, אפשר לעשות את זה אבל גם עם ה-BBP, פשוט אני אישית אוהבת את את הפיזור הזה של איך ה-Huge Brush, כאילו אפשר ממש לדחוס את זה וזה נראה לא כאילו אתם לובשות ברונזר, אלא שאתם באמת שזופות. לסומק אני הכי אוהבת את ה-BBP, אני חושבת שזו המברשת המושלמת לסומק, אז עם שניהם, אם אני רוצה לעשות טופר גם של זה, אני יכולה, אפשר לעשות ערבוב קל עם ה-BBP, כאילו לעשות ככה 1, 2, 3, לגעת בשלושתם, וככה בעדינות על הלחיים. ולהיילייט, אם אתם רוצים להיות מדויקים יותר, אז המברשת The High There, גם של AWB Makeup, מברשת מעולה, ככה להגיע לכל האזורים הבולטים של הפנים. מברשת גם מעולה להרבה דברים אחרים, כמו לפדר, ואפשר גם בעיניים ובשקע, וגם הצללות אף וכאלה, אבל ספציפית לפלטה הזו, אלה בעצם ארבעת המברשות שאני בהחלט ממליצה. אם אתם רוצים שאני אעשה סט של אולי ארבעת המברשות האלה, תגידו לי, כי אנחנו יכולים לקחת את זה בחשבון, ואולי לייצר סט כזה, שהסט יתאים בול לפלטה, וכולי. הפלטות החדשות שלי, The No Brainer Face Palettes, בגוונים Light Medium ו-Medium Dark, זמינות כעת לרכישה באתר awbmakeup.co.il. תודה רבה שהייתם כאן איתי, אני אוהבת אתכם ומתרגשת ממש לשמוע את הפידבק שלכם לגבי הפלטות. זהו, שיהיה לכולם המשך יום נפלא.